סוחרי הוד השרון מעלים הילוך במאבקם נגד מדיניות המיסוי והאכיפה של העירייה כלפיהם. בתחילת השבוע הם התפרצו בכוח לישיבת מועצת העיר, במחאה על הסחבת בטיפול בבעיותיהם. אלישע בן קימון מוסיף פרטים. למה לא הייתה לפני שבועיים, אריגה שימון? אתה עשר שנים, תתביישו לכם! הוד השרון, בעלי העסקים נגד העירייה, סיבוב שלישי. תענה על שאלה אחת. לאחר מחאת הסוחרים על תעריפי התשלום, החליטו בעירייה להקים ועדה שתדון בשינוי חוק העזר העירוני. הוועדה שהייתה אמורה להתכנס ביום רביעי נדחתה, והסוחרים, להם נמאס להמתין לתשובות, הם רוצים דחייה בתשלום. מה שהיה שם זה היה פשוט זעקה לשמיים, אין מה לעשות. כואב לנו, קשה לנו, אנחנו, העסקים שלנו קורסים. מה הם רוצים שנעשה? אחרי שהרוחות התלהטו, הוחלט לפזר את הישיבה. אבל סגן ראש העיר בבקשה פשוט שתפנו למקום. הוא לא יכול לבקש מהם, אין לו שום סמכות. במהלך הישיבה התפרצו מספר סוחרים באופן מחריד, מאיים, עם צעקות. הפסיקו את הדיון באותה ישיבה. הרגשת מאוים? ברור. שמעון, שטוען כי הותקף מילולית, החליט להתפטר מתפקידו בוועדה, ולמעשה הפסיק את פעילותה. נכון שיש כמה סוחרים שמנסים להוביל איזשהו מהלך, אבל במקביל להובלה שלהם, יש סוחרים אחרים שאנחנו בקשר איתם. רגע שאומרים שיש חלק שהוא מסתדר איתם, זה משהו מריח פה לא מריח טוב. אני לא רוצה לבוא להגיד כי אני לא יודע, אבל ברגע שהוא אומר שיש חלק שמסתדרים, אז או שהם לא קיבלו דברים מסוימים שאנחנו מקבלים, או שאני לא יודע מה. אנחנו כבר הבנו לפני שאיגל לא רוצה לשאת בתפקיד יותר, זה היה רק תירוץ. נכון לעכשיו, לוועדה לא ממונה יושב ראש, והיא לא מתכוונת להתכנס בקרוב. הסוחרים מרגישים שוב שנפלו בין הכיסאות. זה לא פעם ראשונה שהם עושים את התרגיל הזה. הקמת הוועדה זה תרגיל ידוע, לא רק בהוד השרון, מקימים ועדה וממוסמסים אותה. הדיאלוג בין הצדדים שוב תקוע. המשמעות היא שבעיית הסוחרים כרגע נותרת בלא פתרון.